אז לאחרונה אייל גולן המלך נכנס לעולם הכושר. כן, כן, חברים, הוא נכנס לעולם שלי, ואני פה כדי לבדוק האם אייל גולן מגיע לו להיות בעולם הכושר או לא. והוא לא התחיל איזשהו תהליך חיטוב או משהו, או שהוא בהכנה לתחרות כמו שאני בהכנה לתחרות, פשוט פתח חברה ענקית של חדרי כושר. והוא חייב לעבור את האפרוב של שון חלבון, אז היום אנחנו הולכים לאייל גולן, הביתה, אם צריך, ואנחנו נלך לראות את החדר כושר שלו. אז אנחנו הולכים לעבור שלושה שלבים. שלב הראשון, אני הולך לשלוח לו הודעה באינסטגרם, ולראות אם הוא עונה, כי אני באמת חייב תשובות. נכתוב אייל גולן, המלך, אוי, כבר שלחתי לו הודעה פעם, ואי אפשר לשלוח לו, אפשר, יופי. היי, אוי, מה זה? לא, אי אפשר. אי אפשר לשלוח לו הודעה. טוב, אז שלחתי לו כבר הודעה, אז אנחנו נחכה שהוא יענה. בוא נשב פה ונחכה בינתיים. טוב, אז אחרי שלחנו לו הודעה באינסטגרם כבר מזמן, והוא עוד לא ענה, אז כנראה שהסיכויים די נמוכים. אני רוצה עכשיו לעבור לשלב השני, ולנסות להשיג את אייל גולן דרך הסוכן שלי. עכשיו, הסוכן שלי הוא מאוד מקומבן, והוא מאוד מכיר אנשים ויודע, ודעתי הוא יכול לתת את המספר שלו. בוא נשאל אותו. יהיה מעניין. יהיה מעניין. אני אומר לך שהוא מקושר מאוד. ואם אני לא משיג גם את המספר של אייל גולן, אין סרטון. אני גם צריך תשובות, כי הבנתי שזה לא באמת חדר כושר כמו ספייס ואייקון ופרופיט וכל הגדולים האלה. הבנתי שזה איזשהו מכון מוזר כזה לאימונים ששורפים קלוריות, משהו כזה, אני פשוט לא יודע איך קוראים לזה. אז אנחנו נעשה את כל המאמצים שאפשר כדי להגיע היום להתאמן איתו. טוב, שלב שני, להתקשר לסוכן שלי, אנחנו עכשיו איתו בשיחת וידאו, בואו נראה מה הוא אומר. הוא בטוח ימצא את המספר שלו, אני אומר לכם. דן! תקשיב, יש לי בקשה מיוחדת, אני צריך ממך את המספר של אייל גולן. של מי? אייל גולן. מלך, מלך, אייל גולן. יש לך לשלוח לי אותו? אייל גולן. יש אופציה, אני ידעתי למי להתקשר, ידעתי. אני מחפש את החדר כושר שלו, שמעתי שהוא פתח מכוני כושר, ואני רוצה להתאמן שם איתו ביחד. יש, תשלח לי בוואטסאפ. או שהוא מסתלבט עליי, או שהוא באמת שולח לי. יש לנו מספר, ואני הולך לחשוף אותו. טוב, אז לפני שאנחנו מתקשרים לאייל גולן שלנו, היפה והיקר, אני רוצה להגיע קודם כל לאחד הסניפים שלו בראשון לציון. גילינו שאחד מהסניפים נמצא בראשון, אנחנו הולכים לנסוע לשם ולשאול אנשים איפה החדר כושר העלוב הזה, ואז נתקשר לאייל גולן, עושים לראשון גו. הגענו לראשון. כן, כן, בראשון, חברים, יש לו שתי סניפים של החדר כושר שלו. אז אני הולך לשאול פה אנשים בקניון בראשון, איפה החדר כושר של אייל גולן? איפה הוא נמצא? איך קוראים לו בכלל? בוא אחריי. אנחנו פה עם... תלב. תלב, תגיד, אתה יודע איפה החדר כושר של אייל גולן? לא. שמעת שיש דבר כזה בכלל? לא. יש חדר כושר שאייל גולן קנה, וזה נמצא פה בראשון איפשהו. פה בראשון. סליחה, אתה יודע איפה החדר כושר של אייל גולן? מה? החדר כושר של אייל גולן. לא? הוא לא פה במקרה? לא שאני יודע, הוא... לא יודע. טוב, תודה. תגידי רגע, יש לך מושג איפה החדר כושר של אייל גולן? מה? אייל גולן יש לו חדר כושר. איפשהו פה. פה? איפשהו בראשון. תודה. וואי, יש פה ריח של קורן. וואו, ריח טוב. טוב, תודה. מצאנו את אחד הסניפים. אחרי סקר מעמיק ביותר, מצאנו הומס פלייס בראשון. בתוך ההומס פלייס יש עוד מכון, שהוא של אייל גולן, ואנחנו הולכים לפגוש אותו? לא בטוח, אבל אנחנו מתקשרים אליו. חכו את סוף הסרטון, שימו פה סאב לערוץ, ותנו לייק לסרטון, ורק אז אני אוכל להתקשר לאייל גולן. טוב, זה ההומס פלייס. נעשה פה סיבוב קטן בחדר כושר, ניתן לו איזה דירוג. נשבע לכם באלוהים, נראה לי שהייתי פה כבר פעם בהומס פלייס הזה. אני מזהה את זה כי פה שברתי את הפלאפון שלי. אם יש לי סרטון שהטלפון נשבר, לדעתי יש לי אפילו את הסרטון הזה, אני אבדוק, לא בטוח. עורך, אני מצטער. בוא נעבור במכשירים ונראה, כי בינתיים יש פה מכשירים שהם מאוד הומס פלייסיים. כן, אנחנו פה ב... כן, הייתי פה, ותראו איזה מכשירים. וואו. מה, ניתן פאמפ לפני אייל גולן? אני חושב שכן. יאללה, פוש. איזה זווית נוראית. לא אהבתי. בוא נראה את הדמבלים, הדמבלים מעניינים אותי. מה הדמבל הכי כבד פה? 40? בושה וחרפה. מה זה החרא הזה? שב על זה, שב. שבת? זה אני מת. וואו. מרים את הצלם, אחר החדר כושר, נותן לו פה ציון כולל של 5 מתוך 10. אנחנו נלך לעשות את הטיפול של אייל גולן. תקשיבו, אני הכי אמיתי בעולם. יש כמה דברים שקצת מלחיצים אותי. אחד, שאני קלסטרופובי באמת בהגדרה. כאילו, יש לי תעודת קלסטרופוב. אני באמת בהגדרה ממש מפחד ממקומות סגורים, ממש, בקטע מוגזם. וזה נראה לי ממש מפחיד, ואני ממש מתלבט, כי אני לא תכננתי להיכנס לתוך מפלצת כזאת. Oh my God, זה הליכון. לא תכננתי, גם לא תכננתי להיכנס למפלצת כזאת, וזה ממש מפחיד אותי. חללית. אני לא מבין מה זה עושה, כאילו, מה הקטע של זה? אנחנו נשאל את המאמנת ואנחנו נראה מה הדיבור פה. אתה יושב כאן, ואז פתאום אתה ביקום. מטורף. את זה אני רוצה עם כבר. איפה אייל גולן? זאת השאלה שלי. הוא בא בערב. בא בערב?
אתה מאמן שלי היום? אני מאמן שלך היום. אוקיי, מה עושים? אני מאמיצה לך, נועה, שאתה מתאמן. נכון. נכון. יא, איך שמים לב? לא יודעת, בקטנה כזה. נעשה לך הליכון. המטרה של ההליכון זה בעצם אותו דבר כמו האופניים, אינפרה-אדום, קולוגן. אני לובש את זה. כן, זה בעצם החצאית וקום. רגע, נגיד, אני שם חצאית, אוקיי, רגע, מה קורה אחרי זה? אני עולה על ההליכון? נכון. המטרה שלך זה בעצם שהעניין של החצאית וקום תסגור את החלל, שלא ייכנס חמצן בפנים, וגורמת להתנגדות נורא חזקה. ככה שלא רק הרגליים עובדות, גם הבטן תעבוד נורא חזקה, ידיים, אגב, כל הגוף יהיה בהתנגדות. כאילו יש עליה יותר כוח משיכה. כמו שאיבה כזאת, בדיוק. בוא נדבר, כמו גוקו. כמה זה עולה טיפול אחד? אם הוא ניסיון, 125 שקלים. זה לפני, הכולה אחרי. אני כרגע על 5,210 סטפס. אימא'לה, תתחיל ללכת. תתחיל ללכת, כן. זה האינפרה אדום. אוי, חם לי. הוא מבשל לי את האוורוס. תקשיבו, זה גוקו. אני בנאמק. וואו, תקשיב. אומייגאד. לא באתי מוכן. וואי, אני כבר בזה. שמתי לי קצת יוטיוב של ניב גלבוע, בזמן שאני רץ פה. ניב, אם אתה רואה את זה, בבקשה תפנה אליי. אני אוהב אותך רצח, בוא נעשה סרטון ביחד. I caught that crib and bought 2 chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. כמה זמן עבר כבר? איפה רואים? הנה, 5 דקות! רק 5 דקות? תקשיב, אני מת. אני לא שורד את זה עד הסוף, אין מצב. חבר'ה, נושא את זה בשבילכם, באמת. אם אתם אוהבים אותי. תנו סב אליי, כאילו, תעריכו. תנו סב אליי. תעריכו. תעריכו את זה. טוב, אז אני פה בינתיים חצי שעה, ואני רוצה להגיד תודה לספונסר של היום, מנסטר, חברים, מנסטר, שעזרו לי באמת לעשות גם את הסרטון הזה, וגם מביאים לי מנסטרים חופשי כל הזמן, ואני מגריל אותו לכם. ארגזים של מנסטר, ארגז אחד שלם. פה בתיאור יש לכם את כל הפרטים כדי להיכנס להגרלה ולזכות בארגז מנסטר שלם. טוב, מה את חושבת? הלשון שלנו. וואלה, הוא בסדר. הוא יכול להתאמץ הרבה יותר, קצת קשה לו, אני רואה. יש לו שרירים והכל, אבל נראה לי האימון קצת מאתגר אותו יותר מדי. רונה, מילים חריפות, שון, מילים חריפות. לא הייתי מוותר. לדעתי נגדיל לו את המהירות שהוא יתחיל לרוץ, מה אתה אומר? וואו, אוקיי. בואי נעשה את זה בהפתעה. בהפתעה, בהפתעה. עומר, שלום, נקדם. באמת? כן. מה נוסע? לא. מה תקלה? תקלה, רגע, צריך לסדר את זה. שנייה. מה זה, רגע? בוא נראה מה קורה. עוד כמה שנייה, אני מגיע לירח, מה עשי? מה זה? וואו מי גאד, לא, אין מצב, אני אמות. לא, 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 לא. זה עבד, חברים, זה עבד. דו סב אליי כזה, באמת זה מטורף מה שקרה פה. וואו, לשון, מה אתה חושב על המהירות? התחול שלי ברצפה כרגע. אני מת. וואו, עשינו את זה טוב. וואלה, עשינו את זה. אבל זהו, מספיק. מה זה, שון, אני רואה שיש לך 7 דקות. 7 דקות? אז זה היה מחוגגת, והריח פה נפלא. וואלה, הריח פה. אספתי פה לריח של ההומס פלייס, יופי יופי. סוספוני, אחי. ריח של חלבון באוויר. וואלה, כן. אני כבר מת להתקשר לאייל גולן ולהגיד לו שנהניתי נורא. אני רוצה אותו לידי פה. כאן, ממש פה. אייל, ממש פה. טוב, אז חברים, עבר כבר בסביבות ה... נראה לי 30 דקות, 30 ומשהו. או ש... רגע, מה? נשאר לך עוד דקה אחרונה? יש. מה? יש. איך? שים לב שהכובע עבר למצב מלחמה, כי אני כבר במצב. בונה, אתה מזיע. שקשה לי נורא ואני מזיע והמגבת הזאת מגעילה. פוגע דעה. למה שאתה עושה את זה? יא, מטורף. יאללה, שון. חבר'ה, 15 שניות אחרונות. פוש אחרון, פוש אחרון. שרפתי 1,497,8,9,1,400 קלוריות. ויש לי עוד 5 שניות. 5! בא לי לעגל, לא יודע, למשהו. 4! 3, 2, 1. אוי, אבל זה מתנפח. מה קורה? וואי, שומעת הבומים. זה עולה למעלה, רגע. שימו לב לנתונים. 40 דקות, 1,404 קלוריות, 500 מיל, מים. מה זה, נוזלים שאיבדתי? לא ברור. תוציא אותי מפה, הצילו. יאללה, שון, תה, אתה חופשי. אמא, בואו, רגע, הייתי בכוח כבידה אחר. יואו, נשבע לי נופל. בואו נראה אם הולך טוב, בואו נראה. עבד? עבד, אני לא מאמין. אייל גולן. טוב, התאוששנו מהדבר המטורף הזה שעברתי, הכובע יורד, ואתם רואים את הקרחת, לא נורא. רוצה לדרג את זה בכמה פרמטרים חשובים. קודם כל, רמת קושי תלויה במהירות שאתם עושים. מבחינתי, המהירות המהירה שהייתה שם הייתה מאוד קשה, והרמת קושי הייתה 7-8, אבל באברג' זה בין 7-6 במהירות. מבחינת פחד, בהתחלה זה מפחיד, אחרי זה זה לא מפחיד בכלל, 1 מתוך 10. כאב, אין כאב בכלל, 0 מתוך 10, חוץ מזה שקצת שואב לי את הקישקה למטה, אין כאב בדבר הזה. ויעילות של זה, אני עכשיו די שבור, עייף מאוד, לא יודע אם באמת שרפתי כמה 1,400 קלוריות היה שם. לא יודע להגיד, השעה
השעון אומר ששרפתי 288. איזה סכם, אני מת. השעון אומר 288, אבל 8,938 צעדים. לא יודע, יכול להיות שהצג הזה לא אומר בדיוק, ויכול להיות שהוא כן, אני לא יודע, אבל מה שכן בטוח, זה שחשוב באמת לדעת כמה אנחנו מכניסים קלוריות במהלך היום, ולא צריך לדעת כמה אנחנו מוציאים במהלך היום. חשוב מאוד להיות פעילים במהלך היום, אבל חשוב לדעת כמה אנחנו מכניסים לתוך הגוף שלנו, ולפי זה להתנהל, ולא לפי כמה אנחנו שורפים, כי אז אנחנו בעצם מנסים לשלם באירובי על אוכל שאכלנו. אם אכלנו פתאום 200 קלוריות מעבר לתפריט, אנחנו לא עכשיו נלך למדרגות ונרוץ 10 דקות כדי לשרוף 200 קלוריות. אנחנו רוצים לדעת כמה אנחנו מכניסים, ואם אתם לא יודעים לעשות את כל הדברים האלה, אתם יכולים כאן, בקישור למטה, לדבר איתי ולהצטרף לתוכנית אימונים שלי, שבה אני מסביר על תזונה ואימונים וכל הדברים האלה ביחד, ואנחנו רוצים למסע שלם של כמה חודשים או עד שנה, ויש לכם כמובן הנחה למי שבא מהיוטיוב, ואומר לי שמגיע מהיוטיוב. עכשיו זה הזמן, חברים, חיכיתם לזה, ואנחנו הולכים להתקשר לאייל גולן, האחד והיחיד. אני נשבע לכם באלוהים שיש לו את אחד המספרים הכי מוזרים שראיתי בחיים שלי, אני אחרי זה אראה לך באמת. באמת, מספר הכי מוזר שראיתי בחיים, אבל אני ממש לא הולך לחשוף אותו, ואני פשוט עושה שיחה קולית מוואטסאפ. שיחה קולית מוואטסאפ, תצנזר. תמונה של מישהי, אין לי מושג, כמו נראה. שלום. שלום. היי, לאן הגעתי? את מי אתה רוצה? את אייל? לא, זה טעות. טעות? אז למי הגעתי? לא לאייל. אייל גולן. זה היה סכם אחד ענקי. מה, הוא עבד עליי? מה, הוא מסתלבט? הוא יראה את הסרטון הזה, הוא הסוכן שלי. הוא עבד עליי? תקשיב, אני יחשבו עכשיו שזה מבוים, אתה מבין? זאת הבעיה. חבר'ה, זה לא מבוים. אני אחשוף את המספר הזה, לא אכפת לי, אני אכתוב פה למטה בתיאור. 3,000 לייקים, אני כותב את המספר הזה בתיאור, תתקשרו לסבתא הזאת, אז תגידו לה שהיא סכמרית. לא מאמין, באמת. קובי, תודה שצפיתם, חברים, אני אוהב את כולכם. אני תישון חלבון. אתם נהדרים, תישארו חלבונים לכל החיים. הייתם נהדרים, להתראות. Extra, extra.